يمكن زي كما شفت في نكرة خنا دوني بورخين فين يبني لات لات موجات مغوين هي مولادة لي مولادة شاكم سبتة سيارة ماشي كفير نحن مش كيف سي مولاد ده أوتوكوبي مولاد إذا تسيليا شل 14-19 ماش ماش موتيل بوت موت كوتشي بوتشي שימו לב, שימו לב חיוך פה. כן, חיוך. מה אתה חפש? אתה מוכן? אתה רואה איזה קונסטרוקציה, מדהים, מדהים, תליה, מנה הזאת. מה צריך יותר מזה? אני יכול לחשוב על עוד דבר שניים. משהו פנק, כן אדום מפרוז, מה יש לך להגיד לרגע למסיבת חתונתך? בבית. מדר פאקר. קיקס מדר פאקר סנוצ'י בוצ'י. כן. תראו, יש פה שקית טטנוס. יש כאן גליל. גליל טטנוס שלם. יש טטנוס. איזה יופי. תראו, תראו, בונים פה בית לדי-ג'יי. אדון בן שפלנג, מה יש לך להגיד לאומה? האומה מסתכלת עליך. יהיה בסדר, יקבע בסדר. תראו, הנה אדון בצבוץ, האיש והצב. האיש הצב ומגפי הקצר. כן, מה הכנת לנו היום אדון בצבוצה יקר? אין תגובה. האם הם מקורבים אליך? No comment. ובסביבתך? אין תגובה. אין comment. הלך הקומנט. הלך הקומנט. סיום. הבאנו גנרטור זמני שלנו מקרב. You touch my ding ding dong? touch my tralala. מה, למה הוא יגיע עם אוהל? אה, אל תדאג. אדון טלי זז. כל זז? זה סקס. טלי זז, תראו איך הוא כושר. יש נשים בכל אחד העולם עכשיו. רואות איך הוא כושר, אומרת, אוי. אני מסתכל איזה פרצוף משקיע. פרצוף המשקיע, להסתכל. להסתכל ובוחן. כשם כל אין בשקיעה. איך להיות אש. Thank you.